יא פלטן אחד. איך, תראה איך פלטת על אמא, יא פלטן אחד. איך. יא פלטן. זה לא מצחיק, פלטת על אמא, יא פלטן. זה לא מצחיק. אתה פלטת על אמא. סליחה. יא פלטן. אילי, תסתכל מה עשית על החולצה של אמא. יא מגעיל. יא פלטן. יא פלטן. זה לא מצחיק בכלל, אני לא במקומך לא הייתי צוחקת על אמא. ומי יכבס? אתה תכבס? אתה מתקרקר עליי? יא פלטן. אתה פלטן! היי, כן, תראה את החולצה של אמא. לא מצחיק. פלטן. יא פלטן. אתה פולט באמת, יא מגעילול. תבין שיקה לאמא. פלטן. פלטן. חיים אתה. חיים. תבין שיקה לאמא. תבין שיקה לאמא. פלטן. פלטן.